כתוב בחז"ל שמרדכי הצדיק, כשנודע לו מה המן גוזר בפועל, לא רק רוצה, כתוב שהוא גזר תענית על ישראל. מכיר את הגמרא הזאת? ומתי היה התענית? ביום טוב ראשון של פסח. מה? למה? שאלה שמפרשים כולם שואלים, מה יש ביום טוב של פסח שיש עניין להעביר אותו? ואם זה היה בחול המועד, לא ביום הראשון של חול המועד, שבפרס בסתום עשו יום טוב שני, נכון? סתום. למה צריך להעביר צום דווקא ביום טוב ראשון של פסח? חשבתם על זה פעם? מה שנוגע לצומות, אומר, בטלה מגילת תענית. אומר המהר"ל, למה יש מקומות שנהגו ללבוש קיטל בליל הסדר? זה בגד יפה? יכול להיות. יש הרבה מקומות שנהגו, לפחות במנהג אשכנז. הרבי מגור בית ישראל לא רצה לעבור על המנהג הזה. אם הבינו קיטל לפני הסדר, לובש את זה דקה ומוריד. לקיים את המנהג שלובשים בליל הסדר את הקיטל. אבל איזה שלושים לובשים את זה? עד סוף הסדר שהקיטל משתת. כולו מתלכלך ביין כידוע. מה העניין? אומר המהר"ל בהגדה של פסח, כמו בגדי לבן של כהן גדול ביום כיפור. מה פשט? זה לא יום כיפור. נכון, יום חתונתו ויום שמחת ליבו, זה היה יום כיפור. הפירוש, ככה מסביר המהר"ל, זה בא להבליט את המהות של ליל הסדר. של ליל הסדר זה לא רק יום חג שחוגגים ומודים לקדוש ברוך הוא, ודאי. שיש סגולה מיוחדת ביום הזה, שזה משהו שמקביל כאילו ליום כיפור. זה שעת רצון מהגדולי ביותר שיש בעולם. ויש דרשה שמפורסמת בשם הצדיק מגריינדץ, אתם לא הכרתם אותו, וגם אני לא. הוא היה ליטאי מובהק, מגדולי המקובלים בדורו. והוא כותב שאדם שמקיים, מביא בשם הזוהר, שמקיים את ליל הסדר כהלכתו, אין לו מה לדאוג בראש השנה. כך הוא כותב. מרדכי רצה שיצומו, לא שהוא רצה שלא יקיימו את הפסח. מרדכי ידע את כל אשר נעשה, הוא ידע גם שיש שעת רצון עצומה בליל הסדר. הצדיק הזה שהזכרתי אותו, הוא כותב אפילו אנשים שנגזר עליהם גזירה רעה בראש השנה, בעבודה הגדולה של, יום, של ליל הסדר, הוא יכול לבטל אותה. ויש דיון בפוסקים שעוד לא הגעתי למסקנה שלהם, האם בזמן ליל הסדר, שאומרים את ההגדה ואוכלים, מותר להפסיק בדיבור באמצע? אדם שאומר הלל באמצע, מותר לו לדבר? אדם אומר שאומר קריאת שמע באמצע, רק בבני הכבוד וכדומה. מה הדין בליל הסדר? אז אם אנחנו מתייחסים לליל הסדר כלילה כזה, שכל המשפחה מביאים את כל המזרונים וכל הילדים מביאים את כל המתנות, ואחרי זה עושים תחרות על האפיקומן, זה מאוד יפה, אבל שוכחים את העיקר. הנציב כותב שהסעודה באמצע ההגדה. לכאורה זה הפסק. אומר הנציב, זה סעודת מצווה גדולה. לכן זה לא הפסק, זה חלק
מההודעה לקדוש ברוך הוא. זה שעת רצון. אז כל מה שנעשה באותו לילה, אם זה נעשה ברצינות, אז הוא הופך את ליל הסדר למשהו אחר. לכן מרדכי רצה שדווקא באותו זמן הם יצומו. ולכן אומר המהר"ש, לכן יושבים קיטל בליל הסדר. לא שאני חס וחלילה מזלזל במי שעושה אחרת את הליל הסדר. אדם צריך להיות עדיין עם כולם, עם כל המשפחה, וצריך לקיים את הויגדת, ואם חלק מהויגדת צריך להיות שאתה מדבר לבן אדם השפה שלו, ובדברים האלה ודאי שאתה צריך לעשות את זה. אתה לא יכול להגיד, תשמע, אבל משתבור עכשיו כתוב שעשו להפסיק, אני לא יכול לענות לך. זה לא הולך. האילום, הרי תמיד שואל, מה זה האפיקומן הזה? מחנכים את הילדים לגנוב. נכון? הרבה שואלים את זה. לא מחנכים את הילדים לגנוב. מחנכים את הילדים להדר ולהיות זריז, לזכות במצווה של אפיקומן. לא בתור גניבה. כך כתוב בספר שערי תשובה על שכון ארוך. שלכן היה מותר ליעקב להיאבק עם עשיו על הבכורה. ולעשות כל מיני תרגילים. מפני שבדברים כאלה לא אומרים, אני המהפך בחררה, כך הוא כותב. אני המהפך בחררה זה בממונות. אבל במצווה, הזריז הרי זה משובח. אם אדם ייכנס לחנות אתרוגים, הוא ירצה אתרוג, ויש מישהו ששם זה עין. זה לא כל כך פשוט שהראשון לא צודק. על זה מחנכים את הילדים, לא לגנוב. אלא אפיקומה זה מצווה. אז את זה צריך לעשות בזריזות. יש סיפור של דברי חיים מצאנז, שהייתה לו מגירה תחתונה בארון, ששם הוא כתב כל מיני חידושי תורה בדברים שהילדים, שהוא לא רצה שהילדים יראו אותם. אז הוא אמר להם, במגירה הזאת אתם לא נוגעים. והיה פעם שיטפון בבית, והמחברות התקלקלו. הוא קרא לילדים ושאל אותם, האם אתם זוכרים אולי מה היה כתוב במחברות? הם אמרו לו, אבל אתה אמרת לנו שבמגירה הזו לא להסתכל. הוא אמר לו, נכון שאמרתי לכם, אבל איפה הסקרנות שלכם? יש פה מגירה שיש פה מחברת של חידושי תורה, ואני אומר לכם לא להסתכל שם, ואתם לא מנסים ככה מהצד קצת להציץ לראות מה זה. זה אפיקומן. מתי עושים את זה? בליל הסדר, שלפי המהר"ל מקביל במשהו מסוים לשעת רצון של יום כיפור. ולכן מרדכי רצה שיצומו דווקא ביום הזה. זה בשביל להרחיב את המושג, לדעת מה יש לנו בליל הסדר. יש בספר מאמרי ראייה, יש פה? תביא, מאמרי ראייה, אני אעשו לי נזוז. אבל יש פה רק חלק ב'. אני אשתדל אותו בעל פה, בואו. אתה רואה תגרות? רק אני לא יודע אם זה בחלק ב' או חלק א', נפשת בחלק א'. מסתדר. אז כדאי שמישהו... חכה, חכה. יביא את חלק א', באמת. אומר הגר"א, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? זה הולך על מה שדיברנו. הזה זה לשון זכר או לשון נקבה? איך היה צריך להיות כתוב? מה זה? ואיך כתוב בהגדה? אומר הגר"א, זה שואלים. מה מיוחד בלילה הזה שאנחנו מתייחסים אליו בלשון הלילה הזה? לא מקפידים על לשון זכר ונקבה, כאילו שיש לזה תוקף להגיד בבוקר חסדך
ואמונתך בלילות בלשון רבים. על איזה לילות מדברים? באופן כללי, על כל הלילות, נכון? בספרי החסידות אומרים, באמונתך בלילות, הכוונה הליל הסדר וליל שביעי של פסח. שם עם ישראל התחיל ללמוד אמונה. כותב הרב במאמרי ראייה לנצח את דנגה, פשוט מחפש ביטוי מסוים, אני לא... לעצמי אני נמצא את זה אחר כך. כתוב בחז"ל שיציאת מצרים זה נמשל ללידה. כתוב גם בפסוק בתורה. גוי מקרב גוי. מה זה לקחת גוי מקרב גוי? זה כמו לידה, נכון? ולא שמעו אל משה, אז המחילתא אומרת, איך יכול להיות שלא שמעו למשה? וכי יש לך אדם שמתבשר בבשורה טובה. אומרים לו, נולד לך בן. הוא לא שמח? אז המחילתא אומרת, איך יכול להיות שכשמשה בא לבשר לישראל בשורה שהיא מקבילה לנולד לך בן, אז זה לא רק דימוי, כמו ששם אתה שמח, זה עצמו נולד לך בן, יש פה לידה חדשה. רק בגלל שהיה קשה להם לפרוש מעבודה זרה, לכן לא שמעו למשה רבינו. מתי נשלם הלידה של ישראל מיציאת מצרים? בקריאת ים סוף. למה דווקא שם? ולמה התורה כותבת את חסרונם של ישראל שבזמן יציאת מצרים לא היינו מושלמים? הרי זה הפסוק אומר, והיה בשלח פרעה ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים, בן יראו מלחמה ושבו מצרימה. נכון? זה היה עוד לפני קריאת ים סוף. הם עוד לא האמינו שמסוגלים להילחם, נכון? הם לא האמינו באמת שהם שינו, משהו פה השתנה. מתי ויאמינו? זה היה דווקא בקריאת ים סוף. מה חוללת התהליך בקריאת ים סוף? למה הלידה הארוכה הזאת של יציאת מצרים גוי מקרב גוי, היא לא הייתה מספיקה אלא רק עד אחרי שהגיעו לקריאת ים סוף? אומר הרב חלף בפירוש שלו להגדה של פסח. ושיציאת מצרים זה היה
השתחררות מהגלות בפועל. זה הביטוי שלו. אבל מהגלות בכוח עדיין לא השתחררו. אדם יכול להשתחרר מכבלי העבדות, אבל הנפש שלו היא נפש של עבד. אבן עזרא אומר שלכן ישראל פחדו כשמצרים היו רודפים אחריהם. מי שהיה 400 שנה במצרים, אתה רוצה שבבת אחת תהיה לו נפש כזאת עצמאית, שהיא תאמין בעצמה והיא תאמין פתאום ביכולות שלה, אחרי שהם דורות שלמים ישו בארץ מצרים. זה היה הפער, כותב הרב חלאפ, בין יציאת מצרים לבין קריאת ים סוף. מה היה השוני בקריאת ים סוף? אומר הרב חלאפ, ומעין זה הרב כותב בעין היה בברכות פרק שביעי. מה הפירוש שבשירת הים וברים שבמהי עמם אמרו שירה? מה בין לספר לנו פה? נכון שזו מליצה מאוד יפה, והמשוררים היו עושים איזה תילי תילים של... אבל מה חזל באים לומר פה? מה נפקמין אלי שאפילו וברים שבמהי עמם אמרו שירה? אומר הרב, ובר, אדם ש... שנולד והוא חי ופועל, אתה יכול לומר שהוא עשה פעולות מסוימות שמזכות אותו בדברים מסוימים. הוא בא במאי אמו, הוא לא פעיל כלום. הוא סביל, הוא הנפעל, נכון? הדבר היחידי שיש בו, יש בו את הפוטנציאל, את הכוח, לא את הבפועל של החיים. וברים במאי אמם מסמלים את מה שיש בעם ישראל מעל המעשים שלהם. המעשים יכול להיות שהם מקולקלים, הללו והללו היו עובדי עבודה זרה. מתי מלאכים קטרגו את הקטרוג הזה? לא ביציאת מצרים. את זה הם קטרגו כשהיינו בים סוף. אבל לא קטרגו את זה בזמן שיצאנו ממצרים, למה? אומר הרב חרלאפ, ובסגנון אחר הרב בעין היה. כשהגיעו לקריאת ים סוף, שם הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, מה תצעק אליי? דבר בני ישראל וייסעו. שם הקדוש ברוך הוא לא ציווה אותם לא לשים דם על המשקוף, ולא לעשות שום פעולה של מצווה. אלא כל מה שיעשה פה, זה יעשה על אף המעשים של עם ישראל. יש בהם סגולה, שהיא באה לידי ביטוי יותר ביציאת, בקריאת ים סוף מאשר ביציאת מצרים. שם אנחנו גם היינו שותפים. הקדוש ברוך הוא אמר לנו, תשימו דם, תעשו סימנים, הוא פסח על הפתח. בקריאת ים סוף, הקדוש ברוך הוא אמר, מה תצעק אליי? מספיק שהם ילכו אחריי, לא בגלל המעשים, אלא בגלל הסגולה. האמונה, האמנה שהייתה להם בעצמם, שעם ישראל הוא גדול יותר מאשר המעשים, שהמעשים אפילו הרעים לא תמיד משקפים את המהות, את זה נתגלה לישראל בקריאת ים סוף יותר מאשר ביציאת מצרים. לכן אבל יאמינו, הוא נאמר בקריאת ים סוף. הוא לא... הוא לא נאמר ביציאת מצרים. אומר בצודק, בצדקת הצדיק. ויאמינו בשם ובמשה עבדו, הם האמינו שיש גם עוצמות למי שהוא עבד השם. הם התחילו להאמין גם בעצמם, שבדברים שהם עושים, יש נחת רוח לקדוש ברוך הוא. זה מה שכתוב שהאמינו בשם ובמשה עבדו, שיש מושג של האדם שהוא יכול להיות עבד השם, דהיינו, של הקדוש ברוך הוא יש נחת רוח ממה שאנחנו עושים. שהאדם הוא פועל. זה התורה העידה עלינו מתי? בקריאת ים סוף. אז הלידה שהתחילה בגוי מקרב גוי,
ביציאת מצרים, שלא האמינו למשה אף על פי שהודיעו להם, עכשיו הולך להיות לידה. אבל זה היה רק לידה, כמו שרב חלפ אומר, של יציאה מן הגלות בכוח. במציאות יצאו. אבל הגלות עדיין לא יצאה מאיתנו. בזמן שאדם מגיע למצב שהוא מאמין בסגולת ישראל, שהוא מאמין שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו כיצירה אחרת, לא כמו שאר אומות העולם, ושלכן עם ישראל נבחן אמנם על פי המעשים, אבל גם יש לו משהו שהוא מעל המעשים. אז ויאמינו בהשם ובמשה עבדו, אז נשלמה באמת, נשלם באמת התהליך של יציאת מצרים. את הרעיון הזה בקיצור, כותב הרב במוסר אביך, בפרק א' פסקה ח'. מהי הפרשה הראשונה שהקדוש ברוך הוא לימד את משה רבינו בארץ מצרים? החודש הזה לכם. איפה הקדוש ברוך הוא אמר את זה למשה רבינו? בארץ מצרים למור, החודש הזה לכם. ושואל המהר"ל, כשמשה רבינו רצה להתפלל, פרעה ביקש ממנו להתפלל, אז הוא אמר, כצאתי את העיר, אני לא מתפלל במקום שיש שם בדיזורת. נכון? כשמגיע הדיבור של הקדוש ברוך הוא ומלמד אותו את פרשת החודש, אז שם התורה מדגישה איפה השם אמר למשה רבינו את הפרשה הזו של החודש הזה לכם? בארץ מצרים. התורה מדגישה איפה זה היה, וזה היה במקום בתוך התומה עצמה. למה התורה מדגישה את זה? שזה היה צריך להיות, ולמה זה באמת היה בתוך ארץ מצרים? זה שואל המהר"ל, זה שואל בעל התניא, ועוד ועוד. כנראה שיש פה איזה משהו שחייב להיות דווקא בארץ מצרים, לא כמו התפילה של משה או דברים אחרים שאמר, אני צריך לצאת ממקום שיש עבוד אזור. כתוב שמשה רבינו התקשה בקידוש לבנה, בקידוש החודש, סליחה. במה הוא התקשה? עד שהקדוש ברוך הוא הראה לו לבנה ואמר לו, כזה ראה וקדש, נכון? מה היה הקושי? אומר רב צדוק, קידוש החודש זה לא מצווה, זה מצווה. אבל זה לא המצווה להתכנס בדין, ולהחליט מתי יש חודש, וזה אפשר לפתוח את לוח ארץ ישראל. מצוות קידוש החודש, זה הפעם הראשונה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, אתם שולטים על הטבע. אתם מעל הטבע. משה רבינו בארץ מצרים לא יכל היה להבין. עם ישראל 400 שנה עובדי עבד אזורי, הללו והללו עובדי עבד אזורי. קשה להם לפרוש מעבודה זרה, הם יהיו שולטים מעל הטבע. הנתקשה משה רבינו, זה לא בצד הטכני, איך מכנסים את הסנדרין כדי לקדש את החודש. אלא איך עוצמות כאלה אתה מוסר לבני ישראל. החודש הזה לכם. כתוב שמלאכים שואלים את הקדוש ברוך הוא, מתי ראש השונה? אומר להם הקדוש ברוך הוא, נרד לבית דין של מטה, ומתי שהם יכריזו שזה החודש, אז זה יהיה ראש השנה, לפי זה נדע מתי זה ראש השנה. וירושלמי מבין שיש לזה גם נפקא מינה לגבי דינים אחרים הלכתיים, שהכל הולך לפי מה שהסנהדרין קובעים. לכן התורה מדגישה את הציווי הזה, הוא אמר למשה רבינו דווקא בארץ מצרים. מפני שזה גוף מה שהקדוש ברוך הוא בא ללמד עכשיו את משה רבינו. בתוך תומתם. אני השם שוכן בתוך תומתם. כתוב, אנחנו אומרים את זה בכל קידוש לבנה. שכל מי שמקדש את הלבנה זה כאילו שמקבל פני שכינה. נכון? הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו,
מכאן ואילך, הכוח של בני ישראל הוא כל כך גדול, אפילו בתוך הטומאה עצמה, אפילו בתוך שיא הטומאה של ארץ מצרים, גם שם יש לכם שליטה על כל מה שקיים בעולם. הכל מעל הטבע, הטומאה אפילו היא לא תחשב כמגבלה לבני ישראל בשום דבר. לכן התורה מדגישה את פרשת החודש בתוך ארץ מצרים, כדי להפליט לנו לא רק שנדע פתאום מצווה אחת שנקראת פרשת החודש, אלא שנדע מה המשמעות של יציאת מצרים. שהמשמעות של יציאת מצרים זה לא רק שיצאנו משעבוד לגאולה, אלא שיש פה לידה חדשה. יש חקירה, אני אומר במרכאות, בשם הרב באורות. כמובן אומר את זה בסגנון אחר. האם יהודי זה גוי ועוד משהו, או שיהודי זה יצירה מתחילת ההוויה כמשהו חדש? הוא כותב את זה כמובן בצורה אחרת, אבל כשמגיע לפה של אלה שלומדים גמרא, זה מתבשל. יש פה יצירה, הוויה חדשה. ומה זה מתבטא? בתוך ארץ מצרים, בשיא הטומאה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, החודש הזה, לכן, יש פה הגבלת פני השכינה, יש פה שליטה על הטבע, גם כשהללו והללו עובדה ודיזורה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את השליטה על הטבע. למה? מפני שעם ישראל לא נבחן לפי המעשים. נכון שיש משמעות למעשים, אבל נבחן לפי הסגולה שבו. והסגולה שבו נתגלתה לעולם ולעצמם בזמן שהיו על קריאת ים סוף. ששם לא היה מצוות של נתינת אדם וכדומה, נכון? והקדוש ברוך הוא לא שמע לקטרוגים על המעשים של ישראל, של הללו והללו ודע ודיזורה, מפני ששם הקדוש ברוך הוא הוליך אותנו לא לפי הצד המעשי, אלא לפי הצד הסגולי. וזה מה שנתגלה לעם ישראל בקריאת ים סוף, מה שעדיין לא האמינו למשה רבינו, כשהוא בא להוציא אותם ממצרים. נכון שבאו לבשר להם שהם נולדים, ראיתם במכתב של הרב חלאפ, ובזה אני אעצור בלי נדר. הוא כתב מכתב למישהו מבוגרי הישיבה שעסק בעלייה לארץ, הבאת עולים. אז הוא אמר לו כך, כל תינוק שנולד כתוב בחז"ל שבא מלאך, שברגע שהתינוק יוצא לאוויר העולם, בא תנך, בא מלאך ומכה אותו על פי ומשכח ממנו את כל התורה כולה. אז הוא אמר לה, זה לא רק בלידה פרטית של בן אדם. גם כשעם ישראל חוזר לארץ ישראל, זה גם כן לידה חדשה. ובכל פעם שיש לידה, תמיד יהיה את המלאך היפה הזה שינסה להקות על הפה שלנו ולשכח מאיתנו את התורה. אז כשאתה עוסק בהבאת והעלאת עולים לארץ, אל תיתן למלאך שיקה את העם הזה על פי וישכח ממנו את התורה. אלא שלא ישכח את כל התורה שהוא למד, גם כשהוא מגיע לזמן של לידה חדשה, שזה מתבטא בכניסה לארץ ישראל. מה זה? בזירה עשה את העניות כדי לשכוח את התורה שלו. לא שומע. בזירה עשה את העניות כדי לשכוח את התורה שלו. אז צריך לקרוא כמו רב זעיר, אני אגיד לך, אם אתה כבר מתקשה לי מרב זעיר, אני אקשה לך הלאה. יש ישיבה בירושלים, ששם כשמישהו נכנס לישיבה, והוא בא מישיבה אחרת, אז הוא לא נכנס מיד לשיעורים. ושאלו אותו ראש ישיבה, זצ"ל, למה? אז הוא אמר, מי שבא לפה מישיבה אחרת, צריך שיהיה כמה חודשים שהוא לא ייכנס לשיעור, כדי שבאותו פרק זמן ישכח את מה שהוא למד בישיבה הקודמת. ואז הוא יוכל לקלוט טוב את מה שילמד פה. אז זה לא כך, ככה רב זעיר נהג. אבל המציאות היא שיש מלאך שמשכח את התורה. אז מה, משהו, התינוק למד במי אמו, זה בעצם תקשה מרב זעיר. מה רב, משהו משכח, רב זעיר רצה לשכוח. תורה של הבטן, זה לא... הרי למה מסברות קרס, זה לא... אנחנו רוצים תורה אחרי שיוצאים לאוויר העולם, ואדם עמל בה, הזכרתי בקודם, שחפץ חיים מפרש
אלו המילים ואינם מקבלים שכר, ואנחנו המילים ומקבלים שכר. אמר חפץ חיים, זה לא נכון. כל מלאכה שהבן אדם עושה, הוא מקבל עליה שכר. למה אומרים רק אנחנו שלומדים תורה, המילים ומקבלים שכר? אומר חפץ חיים, שלא זה הפירוש. אדם שלוקחים אותו לעבודה, אם הוא ישלים את העבודה, הוא מקבל שכר. אבל אם הוא טרח וטרח ליצור משהו שביקשו ממנו לעשות, הוא בסוף לא הצליח, לא ישלמו לו. התשלום זה לפי המוצר שהוא רוצה, נכון? בתלמוד תורה זה לא כך. על עצם העמל, האדם מקבל שכר. העמל זה רק אחרי שאדם נולד. בימי אמור, נכון שהוא לומד תורה, והוא רואה מסוף העולם ועד סופו, נכון? כשהוא יוצא החוצה, בא מלאך ומשכח את הלימוד שלו. אבל למה הוא לא ממשיך לראות מסוף העולם עד סופו? כתוב נר דלוק מרשותיו, ורואים? לא כתוב שמלאך מחבא את הנר. אז למה תינוק שיוצא לאוויר העולם לא רואה מסוף העולם עד סופו? את זה המלאך לא עשה שום דבר כדי שהוא לא יראה. מה זה? תראה לי תינוק הזה. הפירוש הוא, אם הוא משכח את לימודו, בלי תורה לא רואים מסוף העולם עד סופו. אל תיפגש אף פעם עם כאלה שאומרים לך שהם רואים את הכל, אבל אין להם תורה. אז כל עד שהתינוק בבאימו, ולמדים אותו את כל התורה כולה, אז בכוח התורה הוא רואה מסוף העולם עד סופו. אבל ברגע שהוא שוכח לימודו, הוא לא יכול לראות מסוף העולם עד סופו. אין לך את נמצא. זו המציאות. עיין ערך רב חיים קנייבסקי. הברכות שלו מכוח התורה. לא סיפורי בבא ולא כל מיני. מאמינים בכוח התורה, שהתורה היא מקנה כוחות לבן אדם. בגלל התורה שיש בו. שאלתי פעם את רב חיים, צדיק שנותן ברוכה. עד מתי מתקיימת הברכה שלו? כל עוד שהוא חי, הוא גם רחם אותו. שאלה מעניינת, נכון? אז אני לא זוכר מה המקור שהוא הביא לי. הוא אומר לי שזה מחלוקת במדרש. שיש מי שאומר ככה, ויש מי שאומר ככה, ואני מאוד מקווה שההלכה יקרו אותו מהדמה, שהברכה מתקיימת גם אחר כך. אז שיהיה בשרות טובות.